יקבלו אותך רחל, יקבלו אותך רחל, יקבלו אותה, יקבלו אותה. שלוש שלוש זה הדורות 31 שנה 31 שנה יעל, ניב, פלג, בת ונכדים.
תודה לאנסמבל מזרח ומערב בניצוחו של עטף בשרת. ואתם שמעתם את לילת חוב, ליל אהבה של מוחמד עבד אל-והאב. תודה רבה לכם, אתם מוכשרים ונהדרים, תודה רבה. עובדי מועצה יקרים, ראשת המועצה שלומית שיחור רייכמן, משפחת בצר, אייל בצר, קבלו אותו. ברוכים הבאים לפרידה הרשמית של עובדי המועצה מאייל בצר. ראש המועצה שלנו ב17.5 השנים האחרונות. אייל יקר, רבי נחמן מברסלב כתב, דע לך שכל רואה ורואה יש לו ניגון מיוחד משלו. דע לך שכל עשב ועשב יש לו שירה מיוחדת משלו, ומשירת העשבים נעשה ניגון של רואה. התכנסנו פה בבית העם ההיסטורי בנהלל, עשביך הנאמנים, הצומחים בגינת המועצה כבר שנים. כולנו חלק מהניגון שלך במשך העשורים האחרונים. מכירים אותך כבן משפחה, אוהבים אותך באמת, אהבה עמוקה, עקרונית ומלאה. אתה תמיד בחרת לדבר אחרון, בדרך כלל כי הבנת הכל ראשון. תמיד רגוע ושלב, לא נלחץ, לכעוס מיעטת, ואת ספינת המועצה בביתך ניווטת. לא הכל שמעת, אך לכל אחד הקשבת. ותמיד ידענו שאין בקי ממך בהיסטוריה, בחוקי המדינה, קרקעות וסמכויות, תולדות העמק והמועצה, ובכל פקעת סבוכה של בעיה, תמיד ידעת למצוא בחוכמה את הדרך לפרום את הקשר ולמצוא לכל בעיה פתרון. חנכת גנים, מקוואות, כבישים, בתי ספר, מועדונים, בתי כנסת, שכונות וגינות, הקמת יישובים חדשים והשקעת ביישובי העמק בכל פינה, מגדר ועד חלון, ממקלט ועד מגדל מים, מבנים מתחילת המאה, ממצאים ארכיאולוגיים מימי התנ"ך, תחנת רכבת, מחסני חירום, אזורי תעשייה, מפעלים ושוחות ביוב, אירחת שועי עולם, גדולי וקטני אמונה, נודניקים מקצועיים ושאר ירקות, את כולם קיבלת עם סנדלי שורש וחולצת משבצות. וכשהגיעו אליך ילדים, תלמידים צעירים, זרחה לך בעיניים שמש אמיתית. הקשבת רוב קשב וחייכת ברכות, משבח אותם על החוכמה והסקרנות. הפילוסוף הפוליטי מקיאוולי אמר שיש שני סוגי אנשים, האדם הפשוט והאיש הפוליטי חסר הרחמים, המוסריות והגבולות. לו מקיאוולי היה חי היום, בוודאי היה מתקשה להסביר איך קיים עוד טיפוס מנהיגותי שטרם מובחן וקוטלג כאדם פשוט או מנהיג רשע, אייל מנהלל. מגינוני מלכות ושררה מתרחק, צנוע וענב, נעים הליכות וטוב לב, עוגות פרג מאוד מחבב, איש תרבות בכל רמה חבריו, לא מחמיץ הצגה, קונצרט, הרצאה או ערב שירה, גם אם הם נקבעו באמצע ינואר בשיטפון, בשוליים שכוחי האל של המועצה. בכל מרעול ושביל בעמק סיירת או רכבת, אומן תשומת הלב האישית, הבלתי אמצעית, וזה נובע ממך בטבעיות, כמו תפיסת השוויון, הצדק החברתי והפתיחות, כי אייל הוא כל כולו אנושיות. וגם איש עם המון הומור בריא, הוא טבע את המושג אומנות הקיצור, ומקפיד לא לחרטט ולהאריך בדיבור. כשמחמיאים לו על העובדים, את רובם בחר כמעט באופן אישי, הוא מקפיד להצטנע, לצנן ולומר שזה רק בגלל שהוא יודע להסתפק במועט, לידיעתכם. זכינו באופטימיסט מושבע, כשאחרים רואים תהום או מהמורה, אתה מזהה הזדמנות ותקווה. אתה בין הבודדים שזוכרים איך העמק נראה עוד לפני 30 שנה, ומסרב לשקוע במראה שחורה גם בעיתות מלחמה או מגפה. כאן בעמק ייסדת מזרח תיכון חדש. קיום משותף, מודל עולמי חד פעמי, יונת שלום אמיתית, וכל זה בלי לדעת מילה בערבית. כול עם ואנטום בחיר, זה חוץ מזה. אייל יקר, אלפי מעשיך והחלטותיך נכתבו וייכתבו בספר דברי הימים של העמק שלנו. מה רבו מעשיך, מה רבות זכויותיך, בכמה נפשות נגעת ועל כמה אנשים ותהליכים השפעת, וזה כמובן בלי לכלול את כמות האנשים שקברת, לפי דעתי אתה שיאן ההלוויות בעמק, אין הלוויה שהוא לא פקד. כולנו עובדי המועצה, תושבי העמק, זכינו בך.
למדנו ממך, הפכנו מעשבים, לעתים עשבים שוטים, לעצים נישאים. רוחך הטובה נושבת בענפינו, מבטך הבוטח מלווה את עשייתנו. לעד תהיה חלק מזיכרונותינו, מעשייתנו, תמיד תמיד תהיה שמורה לך אהבתנו. ולא אוכל לסיים את הברכה בלי שאלה לקהל, שכל מי שמכיר אותך זוכר בוודאי. זה היה ארוך מדי? אני מתכבדת להזמין את ראשת המועצה שלומית שיחור לברך. בבקשה. אז ערב טוב לכולם. אייל, צוהר, כל המשפחה. עובדים, עובדות, יקרים, יקרות, ובאמת יש פה פנים שלא ראיתי שנים ארוכות, אני לא מדברת בחרוזים. להגיד לכם שאני מאוד נרגשת פה, ולהגיד אחרי הדברים המדהימים של רחלי, ובאמת תודה רבה על הערב המדהים הזה. להגיד לך אייל תודה רבה רבה. לא אריך. אני חושבת שיש את השיר הזה של באה מאהבה, של גידי גוב ויהודית רביץ, אז אייל בא מאהבה. אייל בא מאהבה אמיתית לעמק, את האיש של אנשים, איש של שלום. מאמין בעמק ומאמין בחיבורים האמיתיים העמוקים של בני האדם, ואני חושבת שלא סתם התזמורת הזאת פתחה את הערב הזה, ואני חושבת שלזה כל כך הרבה אנשים התחברו במשך כל כך הרבה שנים. אני יודעת על עצמי שמלפני 16 שנים שהרן הביא אותי לכאן, זה מה שהתחברתי אליך. אז אני רוצה להגיד לך המון תודה על 17.5 שנים שהובלת את המועצה הזאת לתפארת מדינת ישראל, אפשר להגיד את הדבר הזה. הובלת את העמק לפסגות, מתחייבת לשמור עליו, יחד עם כל האנשים המדהימים והמדהימות האלה שכאן. ורוצה להגיד לך תודה, ברור לי לגמרי שזה רק ההתחלה בשבילך, ושהשליחות הציבורית שלך לא תמה, ואין לי ספק שעם הכוחות שלך והאנרגיות שלך והרצון שלך אתה תעשה דברים גדולים גם לטובת העמק וגם לטובת המדינה. אז הרבה תודה ושערב מוצלח. תודה רבה לשלומית. אני מתכבדת להזמין את יהודה עזרא, יושב ראש ועד העובדים וזקן השבט. יהודה עובד במועצה עוד מימי העות'מאנים, ויש לו הרבה מה לומר. טוב, אייל הוא ממשפחת בצר, משפחה שורשית עם הרבה זכויות. בצניעות גדולה שלפעמים קשה להאמין שיש עוד אנשים כאלה בינינו. אייל היקר, איך אפשר לסכם כמעט חצי יובל ככה בכמה מילים? זה התחיל עם בחירתך כראש המועצה, כאשר העובדים התחילו לעבוד ולא רק לחשוש מפני המחר. תקופת עבודתך התמקדה בחזון המועצה, אולם עין אחת תמיד הייתה לטובת העובדים, בלהקשיב, וגם אם צריך עזרה, גם כאשר היו בקשות לתוספות שכר, תמיד היית שם. אני יכול לומר שהעבודה עם העובדים יוצרת לעתים חילוקי דעות, אבל תמיד ידעת שזכויות עובדים הם מעל לכל. וזה בא לידי ביטוי לא פעם כאשר ועד העובדים היה בניגוד לדעת המועצה, אמרת לי, יהודה, תייצגו את העובד כפי שצריך על פי חוקת העבודה, וכך עשינו. התקופה הזאת הייתה אחת הטובות שאני זוכר ביחסי המועצה לעובד, בכבודו ובמעמדו של העובד. וזאת יודע רק מי שמעריך ומוקיר את המשאב החשוב באמת בעבודה הציבורית. אנו בתקופת מלחמה, במלחמה גם יש דברים טובים, עקב זאת זכינו בעוד כמה חודשים מהניהול שלך. אני מאחל לך בשם עובדי המועצה הרבה הצלחה בהמשך. אני בטוח שגם אשכול העמקים ייהנו משיטת הניהול שלך, ביזור הסמכויות שאתה מאפשר לעובדים כדי לצמוח. אני מאמין שעבודתך שם תהיה פוריה לרווחת הציבור. אני רוצה לספר לכם משהו אישי. רחלי דיברה על זה בוא נגיד שאני רוצה בצניעות להגיד שאייל כמו אנציקלופדיה. הרבה פעמים ישבתי איתו לאכול ארוחת צהריים בקפיטריה, והיו הרבה שיחות מעניינות, למדתי ממך הרבה מהידע הרב שלך בהרבה תחומים.
אייל היקר, אני מאחל לך בשם העובדים ובשמי הרבה שנים של נחת מהמשפחה, מהנכדים, ואני בטוח שעוד נשמע הרבה דברים טובים, גם במקום שאליו אתה הולך בעוד תפקיד ציבורי חשוב. תודה על הכל, אייל. אז להגיד לו? אנחנו רוצים להעניק לך, אייל, מתנה מעובדי המועצה. שתי מתנות. שתי מתנות. מתנה אחת, שבה יש... זה ברכות של עובדים. שכתבו לך, אתה תקרא את זה הלילה. לילה, אתם עוד שתי מילים ברשותכם. אני רוצה להודות לרחלי האלופה ולכל מי שתכנן ועזר להרים את הערב הזה. תודה רבה. את הקריקטורה הזאת צייר יואב זוהר מגניגר, שהוא בחור צעיר וסופר מוכשר, מוכשר ביותר. ואיך אפשר בלי ברכה נוספת? אני מתכבדת מאוד להזמין את עדי בחר, מצוות הדוברות של המועצה. בבקשה. אייל, זה הרגע, הנה באה השעה. אחרי שנים של עשייה, נתינה והשקעה. 17 שנים וחצי היית על ראש שמחתנו, ועכשיו, יקירנו, ניפרד, כי הגיעה העת, בתום קדנציה שלישית ואחרונה בהחלט. אחד מתחביביך הידוע לשמצה, בכל יום הולדת של עובדת מועצה, היה לכנס את חברי הקומה בלשכתך, ולהביך את חתן או כלת השמחה. אז אחרי מאות פגישות וקילומטרים של היכרות, כתבות בעיתונים, אירועי תרבות ותיירות, וישיבות צפופות של צוות הדוברות, אנחנו, הילדות, כפי שקראת לנו בחן ואבירות, בשם כל החבורה שצעדה איתך במסירות, שותפותיך, שותפיך ונציג ההסתדרות, נוטלים לעצמנו את החירות לגבות ממך את מחיר המבוכה, ככה לא בזהירות ולא כולל שירות. אז על משקל קבלו אותן בכפיים וברכה, בוא נקבל הפעם אותך. האיש הענב, שרוח העמק פועמת בכל נימיו, שתמיד מסביר פניו לעובד, מנהל, אורח או תושב. מסור, חרוץ, ישר דרך, נאמן, משרבט קומיקס, ביד אומן, ילד טוב נעלל, מושבניק לעניין, שהטביע חותמו בעמק ובבניין. שמכיר כל תושבת ותושב בכל שנתון, ממרחביה עד חנתון. כולל ייחוס משפחתי, שושלות ושבטים, על פניו מים שקטים, אבל שולט היטב בחומר עד אחרון הפרטים. הראש הכי בכושר במגזר הציבורי, נס משוקשק של אילנה, סמלו המסחרי, עימד סבלנות גבוה וחוש הומור מקורי, בקבוק מים מצונן, בכל מקום מצב וזמן, ותיק קטן, כי כל אחד צריך איתו תיק קטן, תיק, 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 תיק. ירוק עד וחד כמו ברוש, לא צריך דפים, הכל אצלו בראש. לא נכנס ללחץ, לא מכיר לפרוש, מאמין בלבקש, פחות בלדרוש. מפיץ שלווה גם בימי נגיף ומטוש, וגם כשמפגינים בחוץ, שערותיו לא יתלוש. לא מתיימר ולא מתפאר,
מכבד כל אדם באשר הוא אדם, ורגוע ברמות שאין לתאר. מגלה בקיאות בהיסטוריה ואזרחות, לא מתפשר על טיב ואיכות, לא נותן לאיש להרגיש לידו נחות, ומעולם לא הפרידו בינינו מעמד או סמכות. ראש רשות בג'ינס, סנדלים וחולצת משבצות, חף ממניירות, גינונים ונוצות, צבר מצוי, תחול עיניים, כסוף בלורית, קנאי לכבודה של השפה העברית. לא ינום ולא ישן, שומר העמק העקשן, הידוע באמירותיו. איך המרגש יותר טוב? מה עכשיו? כמה סוכר, סקנדל, להדם, איפה דליה ואיפה כולם? על ההבדל בין מעורבות למחויבות יש להבהיר. אנחנו התרנגולת או החזרזיר? אם אין קמח, אין תורה. לא להתרגש, ההפסקה נגמרה. אני לא מבקש להודות, אני מודה. בעמק יזרעאל לא יקום שדה. אם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה. יצאתי חתיך, חתיך הורס. יהיה. מפקדנו החקלאי, בוגר הסיירת, אייל עם 2 י' ולא בשום גרסה אחרת. דוגמה ומופת לצניעות בצמרת, איש אדמה ואדם לתפארת. שהמועצה בבת עינו וכל מילה מיותרת, אחרי עוגות פרג וכמובן אחרי הגברת. היה לנו לכבוד להיות לך בנבחרת, לעבוד לצדך ולחלוק איתך משמרת. אייל היקר, שמור על אופטימיות ועל עצמך בעיקר. תמשיך לחלום ולהגשים כי לעולם לא מאוחר, ותן דרור למאווייך כאילו אין מחר. מלאי כבוד והערכה על כל שנות עשייתך, על שהיית קשוב, שהיה לך אכפת, על תשומת לב שנתת לכל מילה ומשפט, ועל דלת לשכתך שהייתה תמיד פתוחה לרווחה. וכמו שנהגת בנו, נחזיר לך עכשיו בחיבה. במילה אחת תודה, ב2 מילים, תודה רבה. ברור לכולנו שכזה תישאר, צנוע, איש העמק, בן אדם וחבר, ושבכל הזדמנות תמשיך לשבח ולהלל את המועצה הכי הכי טובה בישראל, אל ישראל. תודה רבה לעדי, תודה רבה. אנחנו עכשיו נשמע את השיר שלפי דעתי אייל שמע הכי הרבה פעמים בקדנציה שלו, את שיר העמק של נתן אלתרמן, לחן דניאל סמבורסקי, עיבוד מנחם וייזנברג, רביעיית מיתרים בהדרכתה של נועה אליעזר שלף, ומנגנים בה מעיין נחשון, הילה שני, יזהר סמילנסקי, כינורות, עומר הראל צ'לו, רעות ונטוררו, מצו סופרן. בבקשה. Oh
תודה רבה לתלמידי בית האומנויות, תודה לרעות ונטוררו, תודה לנועה שלף אליעזר. ועכשיו אנחנו מתקדמים לחלק המשפחתי יותר. אז הגענו לברכה המשפחתית. אייל בצר. או אני יעל, הבת הבכורה של אייל, וכולנו פה, כל המשפחה. אז אייל בצר, או אבא, סבא ויאלי בשבילנו. השאלנו אותך לכמה עשורים לפעילות הציבורית. התפעלנו, אבל לא הופתענו, לראות איך האדם החכם והאוהב שהיית בתוך המשפחה צמח והרחיב את החוג המשפחתי ואת מעגל ההשפעה. נולדת פה, גדלת פה, הקמת משפחה ושלחת כבר שלוחות של נכדים אל העתיד. מהמשפחה שלך גדלת לתוך הכפר ומהכפר לעמק, המשכת וצמחת ואתה ממשיך לצמוח. מעל 17 שנה היית בתפקיד ראש המועצה האזורית של עמק יזרעאל, ממש תקופת חיים, כמו נכד שנולד ב-2006 והשנה מסיים י"ב. את האהבה לעמק ולאנשיו אני יכולה להשוות לאהבה ולאכפתיות שאתה מעניק לנו, למשפחה. היכולת יוצאת הדופן שלך, לראות רחוק, ליצור חזון, יחד עם החשיבה היצירתית והידע הרחב, יצרו מציאות נהדרת בה אנחנו חיים וגדלים יום יום. הרחבות היישובים, חינוך, תרבות, תעשייה, סביבה ועוד ועוד, כל מה שרחלי אמרה, קורה כאן. לא פעם דאגנו לך בשל שעות העבודה הארוכות, או בגלל סיפורים אנושיים שאתה לוקח ללב ולא עוזב, אבל ידענו שזה לא רק תפקיד עבורך, אלא שליחות ודרך חיים. המשפחה תמיד הייתה ותהיה מאחוריך ומצדדיך. גם המשפחה המורחבת, וגם כאלה שלא גרים בכלל בעמק. ומי שלא רואה, אח שלי מצביע אייל בצר לתוך בורקס, כי בתל אביב אין קלפי של עמק יזרעאל. אנחנו יודעים שההחלטה על פרישה לא הייתה קלה עבורך. אתה תמיד באמצע העשייה, ואתה לא מישהו שהולך באמצע. אבל קיבלת החלטה, איזה חושך. קיבלת החלטה לפנות את המקום ולהמשיך לאתגרים הבאים. החלטה שאנחנו מכבדים מאוד, כי התגעגענו אליך. אתה מצדך תמשיך לקום כל יום מוקדם בבוקר ולחשוב מה אתה יכול לעשות היום כדי לשנות, לשפר ולתת, כי זה מי שאתה, וזה לא נראה לי גיל להתחיל להשתנות. את מה שאתה משאיר לנו, כולנו מרגישים ונרגיש דורות קדימה. אנחנו מאחלים לבאים אחריך שימשיכו לפתח ולהצמיח וידעו לשמור על המקום הנפלא שלנו. ומאחלים לך להמשיך לתרום, להשתמש בניסיון ובידע הרב שלך, ובמיוחד בימים אלה, כאשר כל כך חסר לנו מנהיג אמיתי, חם ואוהב, כמו אבא. בהצלחה. קבלו את יעל בצר, קבלו אותה. ועכשיו אנחנו מזמינים את הבת הצעירה יותר, את נועם בצר, בבקשה. אז אני לא צריכה להציג את עצמי כי הציגו אותי, אז אני נועם, הבת האמצעית, עמוס הוא הכי צעיר. ככה, היי אבא. במושב נהלל של שנות ה-80, מרבית מן התושבים שונצים צהריים. כך גם הפליאו לעשות הוריי החקלאים. מה שאומר שבין 2-4 ביליתי בחוץ על הדשא עם הכלבה שלנו ליידי, פן אחטוף נביחה מאחד מהם.
באחד הצהריים עם השקטים של המושב, בעודי מתווכחת עם חבר דמיוני נודניק, ומוכיחה אותו, כשאבא שלי יבוא הוא כבר יראה מה זה, הוא כבר יראה לו מה זה, אני קולטת מאחוריי דמות מטולטלת, מדושנת עונג, עומדת ומקשיבה לכל צלילי המחמאות בשקט שקט הז. שזה כמובן אבא. לאות הוקרה ולפינוק הנסיכה, הועליתי ביד רמה על המריצה החלודה, והלכנו לדיר להאכיל את העגלים. דבר שהוביל לסיום בלתי נמנע של פתיחת ראש, פתיחת שפה, ולעוד ביקור במיון בליל שישי, בו שוב הבחנתי כמתרסקת סדרתית על אספלטים ומתאבדת שיעית על קוצים. יום אחד, לאחר עוד סיבוב בחצר של ניקוי ביצי תרנגולי הודו, וניסיון נואש לא לקפוץ ראש מהשוקת, אבא הושיב אותי לידו בספה, פתח את מסך הטלוויזיה על ערב חדש ואמר, את רואה את הגמד הזה? זה שמיירלה. והצביע על יצחק שמיר. וזה אהוד אולמרט וזה דוד לוי. אנחנו אוהבים את שמיירלה, אבל גם בגין היה סבבה. ומשם העתיד כבר סלול וידוע. חוץ מזה שאבא לא היה טוב בלשמור עליי ממוקשים, הוא בהחלט ידע כיצד לפדח אותי. כשחברות התקשרו לשאול איפה נועם, התשובה תמיד הייתה, נועם נעמה. וכשהוא מתקשר, הוא תמיד יברר, הערתי אותך? ראית במקרה את נועם? בעיקר שאני יושבת לידו. כשאבא נכנס לאוטו, הוא תמיד התעניין אם מישהו רוצה מנטה, גם כשאין. וכמובן, הוא תמיד בדיכאון אחרי לידה של עצמו. כמו כל בת ממשיכה, התגייסתי לסיירת מטכ"ל והלכתי ללמוד משחק ומחול, ובסיום לימודי הרוח, אבי התקשר אליי והתקן כי הוא מתמודד לראשות המועצה, וחברו ומפקדו הנערץ, על עקרון מתמודד מולו, מה עושים? כמתאבדת שיעית ומתרסקת סדרתית, השבתי, מתמודדים אבאלה, מתמודדים. השארתי את בעלי דאז בעיר, והקמתי מטה מאפס, כי כמו שאבא לימד אותנו, כשרץ לראשונה מול הכהן, והזכיר לעמק שיש דבר כזה שנקרא בחירות, שקמפיין עושים עם משפחה, או שלא עושים בכלל. מכיוון שהיה זה ניהול קמפיין ראשון ללא ניסיון, שנכפה עליי מטעם המועמד, שאלתי את אבא בחשש לא קליל, אבל איך ננצח? להפתעתי הוא ענה בקור רוח לא אופייני, עם סכין בין השיניים, מיד נרתמתי. יחד עברנו קרבות לא פשוטים, אבל בסוף תמיד ניצחנו, ובקמפיין חיובי. אבא יאלי, יוד למד יוד, לא יהלי עם ה' ובשמו המלא אייל עם שני יהודים, לא איל, נולד באלף באב, וכתאריכו העברי כן הוא, אבא. אב המשפחה, אב של נהלל, אבא של העמק, האבא של האשכול, וגם של כל בני זוגי לשעבר, ילדים לא קשורים בסתם עוברי אורח. כשאבי נשאל מדוע בחר להיות בראש ולהנהיג, ענה, אותי לא מעניינים כוח, כסף או כבוד. אני בסך הכל נוקד, רועה צאן, המראה וסולל את הדרך לעתיד טוב יותר. כשעזב לפני כשבועיים את הלשכה במועצה, שהייתה לו כבית מעל 17 שנים, לא לקח דבר. פרסים וציונים לשבח, למעט מאהוד אולמרט, לא מעניינים אותו. הוא עשה את יהודו, ולכן בא לסיפוקו. כל שביקש הוא להטיב את חיי התושבים, ללכת עם האמת שלו, ללחום למען רווחתם, ולשמור על העמקי האהוב עליו מכל. וכל זאת בדרכי נועם. וכמו שדודי יונתן, שאהב את אבי כמעט יותר מכולם, כתב עליו ועל ענת, אחותו, אז גם אני הוספתי איזשהו רונת. כשאני ואבי הולכים צד לצד בהרחבה ומסתכלים בבנייה, אפשר לחשוב שאנחנו חושבים רק על הסדרי חנייה. אבל כשאני ואבי הולכים יד ביד בין העצים הזקנים בגינה, אנחנו מבסוטים, סופרים את הבלוטים, כי עוד ביחד נכבוש את המדינה. קבלו את נועם, קבלו את נועם. היא אומרת שהיא לא תחרותית, אבל היא תמיד מנצחת. קבלו אותה. ועכשיו לסרטון קצר שהכינה מחלקת הדוברות שלנו, ומככבים בו מיטב המשתתפים פה הערב. אנחנו רק נכבה את האורות ונתחיל.
התקבלתי לתפקיד. הוא קרא לי ללשכה, ושאני אעבור מהספורט לעבוד בלשכה. שוקולד עם ברכה לכניסה לתפקיד. זיכרון ראשון מאייל. מלחמת לבנון השנייה? אני לא הייתי איתו במלחמת לבנון השנייה. כשהוא שאל אותי מה שמי, אמרתי ויקטוריה, הוא אמר, יופי, בשבילי את תהיי ניצחונה. וככה זה עד היום. נדמה לי זה היה ב-73 בתעלת סואץ, שנתקענו עם הטנקים בצליחה והוא הגיע עם הסיירת לחלץ אותנו. גם כשהוא ירד לפגישות לקח אותי איתו ודאג לי לאוכל. זה היה בשנת 1999. קום, תכירו, קבלו אותו במחיאות כפיים, את זוכרת את זה? ואז כל המועצה מוחאים כפיים לחדש במועצה. הפגישה הראשונה הייתה במשרד שלו, כשאייל היה סגן ראש המועצה. אני זוכרת שאייל אמר לי, לראש מועצה לא אומרים לא. אני זוכרת שפעם ראשונה שראיתי את אייל, הרגשתי שאני רואה מושבניק טיפוסי, עם חולצה משובצת וג'ינס ונעלי ספורט. הוא הגיע לבריכה הטיפולית בשנת 2006 לפני הבחירות, ובא ולחץ לי את היד והציג את עצמו. בחירות, הוא מתמודד מול הכהן, זיכרונו לברכה. כאשר אייל רצה להוכיח שהוא עם כיסא גלגלים עולה ברמפה ב5% שיפוע, כי הוא תקש שאני דורש יותר מדי. ברגע שעולה ב5% וראה כמה קשה זה בעלאות רמפה, אז הוא הבין למה אני דורש. נכנסנו למבנה הזה, למבנה אגף הנדסה, ואייל הוא זה שקבע את המזוזה, ברך, וזה היה מאוד מרגש. אייל זוכר כל הזמן את תאריך יום ההולדת שלי. הזיכרון הראשון שלי זה אחרי המכרז, הוא הרים לי טלפון, אני רואה אייל בצר על הטלפון. אין התרגשות יותר גדולה מזה. אחד מהחגי ביקורים שעשינו בשדה בנהלל, אז אייל דיבר, ואז היה מטוס ריסוס שקצת יצא משליטה, וכמעט ירד לו על הראש. ויש לנו כמה תמונות נהדרות ששמורות בארכיון המועצה, שהמטוס מתקרב, כמעט יורד, בסוף אייל ירד בזמן. אני חושבת שפה נמצא המקור לסירוב להקמת שדה תעופה בעמק. משפט או מילה שאייל נוהג להשתמש בה. יש כמה מילים כאלו. ראש המועצה החליט. הביקורת היא מסייעת והיא עוזרת לארגון. שהמועצה האזורית עמק יזרעאל היא המועצה הכי טובה בארץ. אם זה לא יהיה פשוט, זה פשוט לא יהיה. משפט או מילה שאייל נוהג להגיד. קבלו אותה! מה מצב הצעירים? שהתפוזים הכי טובים נמצאים בצמרת של העץ. רגע, יש עוד דברים שהוא אומר. ברחל בתכם הקטנה. מה היה בתאריך הזה לפני 30 שנה? אייל מנהלל. אני יודע שזה נכון, אני יודע בגלל זה אני אומר את זה. קרן הצודקת. נו, האוכל הזה בריא? שזו נקודה ארכימדית. אייל תמיד אומר, העמק הוא חלום והכדורסל היה לא. אני רואה צאן ואת רואת חשבון. תסבירי לי ככה שאני כרואה צאן מבין את זה. מה שלא פשוט לא יהיה. אייל עם שני יוד! כל מנהל אגף או ראש מועצה בתחום שלו. אנחנו התרנגולת או החזרזיר? כשהוא בא לעולים חדשים תמיד הוא אומר, הסבתא שלי מאוקראינה. להגיע לכל ילד וילדה, נער ונערה. איפה דליה? לאן היא ברחה? כמה סוכר? לא לכדרר, להבקיע. אם אין קמח אין תורה, ואנחנו אמונים על הקמח. מה שלום התיירות בעמק יזרעאל? לאה אין עליה. בוא נחשוב על מה הכי טוב לילד. במילה אחת תודה, בשתי מילים תודה רבה. קבלו אותו. יש, אני רק צריך להיזכר. לטרוף את החיים, לצאת לטיול כמו אחרי צבא. להתנדב בגנים. לבקר בעגלות קפה. לנוח. לא, לנוח לא כדאי לו לנוח. לנוח אתה מתנוון. וכמה שפחות זמן פנוי באמת, והמשך עשייה, אני חושב שאייל הוא בשיאו. כמו שאני מכיר את אייל, אני לא יודע כמה זמן פנוי יהיה לו. לבוא לכל אירועי התרבות של עמק יזרעאל. וואו, יש לך עכשיו זמן לשמוע הרצאות, באומנות, ללכת לקונצרטים. יש הרבה דברים שאפשר לעשות בזמן הפנוי. ליהנות ולשמור על הבריאות. קצת ספורט, קצת טיולים, כמו שהוא אוהב. ליהנות מהעמק, לטייל, לנוח, להיות עם הנכדים. רגע, זמן משפחתי. מחפשים גם מרכז נוער בחנתון. לקחת פסק זמן ולא לחשוב. אנשים לא יודעים, אבל אייל מאוד מוכשר בתחום הקומיקס, אז זה הזמן לפתח את זה.
להמשיך להילחם שלא יהיה פה שדה תעופה. להצטרף למתמיד. אני גם חושב, קצת זמן פנוי למשפחה, לזוהר, לנכדים. להמשיך לבוא, לראות את מופעי המחול. לעשות מלא ספורט, לנוח. מה זה בנאלי כל התשובות האלה? ללכת לספה. לשבת על הכורסה ולהסתכל על העמק. להמשיך להפריד פסולת אורגנית. שייקח זמן לעצמו. לישון עד מאוחר. שימשיך להיות שומר העמק. לרכב על סוסים. לדמיין אותך רוכב ומטייל ברחבי העמק. ולעשות דברים שיגרמו לך להמשיך להיות משמעותי בעמק כמו שהיית עד עכשיו. אני חושבת שבעיקר חשוב שהוא מאוד ייהנה ממה שהוא יעשה. לדאוג לעצמו, לבריאות, וגם לעבוד קצת, זה בריא. אני חושבת שהוא צריך לקחת את זורקה ולהתחיל לטייל איתה בכל ארץ ישראל. יש לו הרבה. הקשבה, הוא מבין מהר. וכולם חשובים בעיניו. תכונה שמאפיינת את תנוע. מבין עניין. מחויבות זה משהו שמאוד מאוד מאפיין את אייל. אייל מומחה לקשר עם אנשים. כשהוא מבטיח משהו, הוא דואג לעמוד בהבטחות שלו, זה מאוד מאוד חשוב. מאוד אכפת לו העמק. אייל הוא איש אשכולות. בן אדם מאוד צנוע. יושר. המון ביטחון ועוצמה, כוח. הוא מדבר בגובה העיניים. תכונה שמאפיינת את אייל. אוהב אדם ורגיש. שיקול דעת. אייל יש לו חוש הומור מאוד מיוחד. דלתו פתוחה לכל אחד ואחד וכל אחד יכול לגשת אליו. כולם שווים בעיניו. אמינות. רוגע. ידע, הוא יודע המון. גם מעבר למה שהוא צריך לעשות יעשה, גם למען האנשים, כי הוא איש של אנשים. אייל הוא מהדור של ההורים שלי, הוא בן גילם. הוא מאוד מזכיר לי את הבית, את השורשים, את האדמה. חוכמה ונועם הליכות. מחושב, שקול, רגוע ונחוש. איש חם, לבבי. שיקול דעת, רוגע. חברי. אייל, כשהוא סומך על מישהו, הוא נותן לו את כל המרחב לעשות את מה שהוא רוצה. תכונות שמאפיינות את אייל. כל כך פשוט וצנוע, מדבר בגובה העיניים. רגיש. אכפתיות. כן, הוא מאוד קשוב לבקשות. עם הרוח הקרה שמתחילה לנשום. תהנה בפנסיה. המון הצלחה. שיעלה. ושימשיך להיות אייל עם שני יהודים. שיהיה בשביל המשפחה שלו ובשביל הנכדים בעיקר. ושלא יאבד את הניצוץ. המון בריאות ונחת. גם אני מאחלת הרבה בריאות. אני מאחלת לו שימצא עיסוק מעניין, שיוכל ליהנות ממנו. בריאות ואריכות ימים. הרבה נחת ושלווה. והאמת שבריאות זה הכי חשוב. תודה על כל השנים שהיית לצידי ושנתת לי דלת פתוחה. בריאות, בהצלחה, ואני בטוח שהוא יצליח. שיהיה מאושר, זה העיקר. הרבה הצלחה בדרך החדשה. בריאות. אושר. זמן לתחביבים. שתמשיך להיות חכם, בריאות איתנה. שיהנה ממשפחתו וימשיך להיות מחובר לחינוך ולתושבי המועצה. אני מבקשת להגיד לך שהמפעל הכי יפה שלך במועצה האזורית עמק יזרעאל הוא הסביום. הצלחה, הרבה בריאות. מאחלות לך בריאות, אושר, נחת והצלחה בכל. אני רציתי להגיד תודה על הכל, על ההזדמנות, על החופש לעשות. שימשיך כך, שהוא עוסק בדברים באמת החשובים. אייל, ראשית בהצלחה בהמשך הדרך, ויש לך עוד הרבה מה לתת. המון הערכה ותודה על השנים הרבות שאנחנו ביחד, הגיבוי האינסופי עוד מתקופת הנוער, ודרך המהפכות שעשינו פה יחד בתחום איכות הסביבה למען התושבים. בהצלחה. אייל, תודה רבה לך על הכל. אני מאחלת לך אייל שתצליח לנוח, באמת לנוח ולהיות בשלווה. נחת מהמשפחה, מהנכדים. עמק יזרעאל זה אייל בצר, דור שלם של מנהיגות, של עשייה, של פיתוח, של קירוב לבבות. אז תודה על הזכות להיות לצדך אייל בצר כל השנים האלה, ב10 שנים האחרונות. ושיהיה לו זמן גם לרכב באופניים בשבילי העמק, שהוא תרם גם כן לסלילה שלהם. שיצליח. ההצלחה בדרך החדשה. שיהיה לך בהצלחה. והחיים עוד לפניו. Let's go. 1, 2, 3, go.
ועכשיו קבלו אותו, חתן השמחה, אייל בצר, בבקשה. טוב, במילה אחת תודה, בשתי מילים תודה רבה. לכל מי שהגיע, ובכלל כל מי שתרם. תראו, האמת היא שאני צריך להודות לכם. האמת היא ש25 שנה אני במועצה. התחלתי כסגן ראש מועצה של איתן ברושי, וזו הזדמנות להודות לאיתן על השיתוף הפעולה. ואחר כך באמת ב-2006, בעיצומה של מלחמת לבנון השנייה, התחלנו את הקדנציה של ה-17 ו-13 שנים, כי קיבלנו הערכה עכשיו במלחמה הזאת, שאני מקווה שתסתיים בהקדם. אז אנחנו בתקופה בין המלחמות. אבל אני בעצם כל יום שנסעתי לעבודה, כמו שאשתי אומרת, זוהר עם שיר בלב, כי זה מה שאהבתי. לא כל אחד זוכה לעשות את מה שהוא עושה, והוא אוהב אותו, אוהב, ומרוצה ממנו כל יום. והיו קשיים, כמו שאמרנו, מלחמות, קורונה, מועצה שנשרפה, מי שרוצה להזכיר לכם, שומר חומות, אבל היו גם הישגים, וההישגים הם מדהימים. כשאני נוסע ברחבי העמק, אז אתם רואים רמזור, רואים כביש, רואים רכבת, אבל אני יודע כל מה שנעשה כדי שזה יקרה. וזה לא מלווה אותי בכל מקום, או בכל יישוב שאני נכנס. כשאני מגיע, יוצא מהרמזור של נהלל, אני יודע איזה מאבקים היה להכניס אותו. ועמדנו שם שנים עם שוטרים כדי לדאוג שתהיה תנועה ניכרת. אני רוצה להגיד לכם, הושעיה למשל, שנבחרתי ב-2006, הושעיה ייתנו את הבחירה שלי, שיהיה רמזור בהושעיה, רמזור, איפה שהיום מחלף, כניסה להושעיה, שיהיה רמזור, זה היה שם צומת T, תחשבו מה היה לפני 18 שנה, תראו מה קרה פה באזור הזה, או רכבת העמק למשל, ויכוח נוראי, האם הגשר שאתם מעל אפולה, לפני אפולה, יהיה מלמעלה או למטה, ויכוחים נוראים, וכל זה, תפיית אצבעות שלך, רק נגעתי בתשתיות, תיגעו באזור תעשייה סגי 2000, נמצא פה ידידי וחברי הטוב אלי ברדה, מגיע לו כפיים. שביחד אנחנו מפתחים את העמק. תדעו לכם ששר הפנים ציין לשבח את השיתוף פעולה הפורה והורה לרשויות אחרות לנהוג כמונו, כמו מגדל העמק והעמק שלנו. זו הזדמנות לך, להודות לך אלי ברדה, חברי הטוב, ידידי הטוב, א' ב' וא' ב', גם איתן ברושי, א' ב'. ובאמת אנחנו מסתכלים טובת התושבים. זה מה שמעניין אותו, לא אגו ולא שום דבר, ובאמת מצליחים. זה הסיפור של ההצלחה. אם ניגע רק בתחום של החינוך, שאני חונך גן, ילדים, אני מתרגש, אני מודה, אני מתרגש. אתם מרגשים אותי מאוד, אבל כשאני רואה ילדים וצעירים, אני מתרגש מאוד. אתה רואה את השמחה שלהם. א', הם בניגוד לאחרים, אין להם שיפוטיות, הם ישר רצים אליי, כולם. הם מרגישים לי טוב. בהומור, אבל אני רואה את השמחה. כשאני עובר יוצא מן העלל, ונזכר שלפני שהתחלתי את תחילות החומש, כל הילדים היו משחקים במחלוטה לפני המחלבה. פתאום יש כביש, פתאום יש מדרכה, פתאום הכל מסודר. אף אחד לא יודע איך זה קרה. זה לא קרה מלבד. זאת אומרת, אני רואה כל דבר שאני נכנס אליו, יודע בדיוק איך זה התחיל ואיך זה מסתיים. דרך אגב, גילוי נאות, לפעמים אני שואל את העובדים שלי, מה היה פה, מה היה פה? ומספרים לי מה היה, אני אומר, חבר'ה, אתמול הייתי בשבת באופניים שלנו, זה לא מדויק מה שסיפרתם לי. אני יודע בדיוק את הדברים לבוריים, אבל הם בדרך כלל הם מדייקים. אז ההזדמנות שלי זה קודם כל, כמו שהתחלתי, להודות קודם כל לעובדים המסורים, לכם עובדי המועצה המסורים, מגיע לכם. שאפשרתם לי להגשים חלומות לאחרים, אבל הגשמתם גם לי חלום אדיר, חלום חיי, להצליח ובאמת לשפר את כל האזור פה. הנושא של הרב דוריות שנאמר פה, זה באמת בנפשי, ואני מצפה גם להמשיך עם זה באשכול. אבל בכל זאת אי אפשר בלי מילה תודה אישית למשפחה שלי. אז קבלו את זוהר, יעל, נועם, עמוס ונופר, וכמובן הנכדים האהובים שלי, ניב ופלגי, המתוק. ואת שלושת מנהלי הלשכות שלי, 25 שנה. לילך עמיצור, קבלו אותה.
20 שנה, 20 שנה. אילנה גרף, אילנה. וחגית מיכאלי מתי עדשים, גם אילנה מתי עדשים. תודה עמוקה שעזרתם וסייעתם לי, אבל באמצעותי לכל תושבי האזור והעמק. לא רק העמק, כל האזור. תודה לכם שבאתם, תודה לכם שהייתם איתי, ומקווה שנמשיך באמת לצמוח באזור הזה. אי אפשר בלי הדבר הזה. אנחנו בעיצומה של מלחמה, ואני אמרתי מהיום הראשון, ואני אומר את זה גם עכשיו, אין ניצחון במלחמה בלי החזרת החטופים. בואו נעשה הכל, כבר עשינו, נעשה הכל, להחזיר את החטופים מהר הביתה בשלמותם. תודה רבה לכם, תודה רבה, ערב מרגש. כולכם פטורים לבוא להלוויה שלי, כבר קיבלתי את כל ההספדים מראש. תודה רבה. חברים, אני מזמינה לקטע סיום, בבקשה, הללויה, ליאונרד כהן, רביעיית שלנים, תלמידיה של חמוטל מרום, תמרה אייגר, סלים אסחק, עומר הראל ונועה אליעזר שלף, המורה המנגנת, בבקשה. ואנחנו רוצים להגיד שכמו בשיר, בונה אדם את בנייניו מהבל וקלפים, יום יום טורח ועמל, יום יום הם נטרפים, אבל אל מול חורבן קלפיו עולה השמש מעליו, והוא אוסף אותם אליו ושר הללויה. אז עכשיו אנחנו נשמע את הללויה של ליאונרד כהן, ואנחנו נגיד הרבה תודה לאייל. אייל שואל אם זה היה ארוך מדי. מה שהוא אמר, לא אני. בבקשה. תודה לכל מי שהגיע.
תודה לרחלי, קבלו את רחלי, וכל הצוות שעזר. תודה לאלי ברדה ידידי. אתה רוצה להגיד משהו? אוקיי, תכף נקרא לאלי. לאלי ברדה ידידי. סימון הגיע? סימון לא פה? לא הגיע בסוף? סימון אלפסי גם חבר ויקר וידיד, ושניהם פורשים אחרי הרבה שנים של עשייה. אז אלי ברדה, קבלו אותו. ובהצלחה לשלומית שחור, ראשת המועצה החדשה, קיבלת מועצה מצוינת, ואני בטוח שתצעידי אותה קדימה. בהצלחה לך, תודה. אייל, תודה, ובשני מילים תודה רבה. זוהר, תודה לך גם, זוהר היקרה, כן. אני רוצה, זה שעובדי העירייה או המועצה מודים לראש הרשות שהוא מסיים, זה טריוויאלי, מנומס, ערכי והכל. אבל זה שהשכנים מודים לך, אייל, זה ערך, זה משקל, זה מיוחד. ואני רוצה להודות לך באופן אישי, משום שאני, ממרום שנותיי בתפקיד 25 שנה וחמישה או חצי שנה, 5 חודשים, החלטנו ביחד לפרוש ולאפשר לדור הצעיר והבא אחרינו להמשיך את דרכה של המועצה או דרכה של הרשות. אבל אני רוצה לספר לכם שבגדול לי הייתה טראומת ילדות ביחסים שלנו עם עמק יזרעאל, של מגדל העמק עם טראומת ילדות. פעם אחד, ואני לא נכנס לפרטים, אבל פעם אחד שכל תקופת מערכת הבחירות שהייתי נער, ילד, היו כל הקיבוצים מגיעים למגדל העמק כדי להשפיע על תוצאות הבחירות לטובת מפלגת העבודה. זה היה מקובל אז, אבל הפנמנו את זה. ופעם שנייה שהלכתי לראות את בועז ינאי בגבעת יגור, ומגדל העמק עוברים דרך יפעת כדי להגיע למשחק הכדורסל. גבעת יגור ניצחה את מכבי בתל אביב, ואני חוזר הביתה עם עוד כמה חבר'ה, עצרנו לשתות סודה בבית האוכל שלו, חדר אוכל. פתאום מתנפל אליי מישהו מזה, מכות נמרצות, משכיב אותנו, מה זה, דרס אותנו. למה? מה עשינו לך? היינו במשחק כדורסל, בדרך הביתה, שתינו סודה, על סודה כל המכות האלה. אבל לא, אתם גונבים לנו את האופניים כל הזמן. אני אסגר לכם את הסיפור הזה, שכשהתגייסתי לצנחנים והייתי קצין ובאתי הביתה, בנו גן ילדים ליד ההורים שלי. אני מגיע לבקר את אמא שלי, את ההורים שלי, פתאום אני רואה את הנהג טרקטור הזה, זה אותו בחור שהיכה אותי. עכשיו אני בא צנחן עם הנשק וזה, אני כל אומר, רד. אתה מכיר אותי? אתה מזהה אותי? לא. תדע לך, אני זוכר אותך, אתה הרבצת לי, שברת לי את העצמות. אבל אני רוצה להזמין אותך אליי הביתה, אמא שלי הכינה לי משהו, בוא נחלוק את זה ביחד. וחיבוקים ונשיקות. אז זה הטראומת ילדות שלי לצורך העניין. אבל למה כל הסיפור הזה? כי כשנבחרתי לראש העיר, אמרתי, אני מפיל את המחיצות שיש בין הרשות לבין המועצה. מפיל את המחיצות. הקמנו קבוצת כדורסל משותפת, סגי 2000 משותף, שותפות 2000, אשכול גליל עמקים משותף, ואני אומר לכם, בדוק ונצור, לא הייתה בקשה אחת שאייל ביקש ממני כראש רשות מגדל העמק, שכנה גובלת בכל תחום, שלא הסכמתי, כמו שלא הייתה בקשה שביקשתי ושהוא לא הסכים, ובכל הצעדים ראינו עין בעין מהלכים ותקפנו את הממשלה ואת המוסדות ואת זה ביחד, בכוח משותף, כדי להשיג הישגים לטובת העמק. גולת הכותרת של הערכה, ההוקרה, האהבה והכבוד שרכשתי, היה במאבק שעמדתי לצד עמק יזרעאל בנושא שדה התעופה. ואני אומר לכם, בפוליטיקל קורקט, אני אמרתי שאני בעיקרון תומך, אבל אני מתנה את זה בתזכיר ההשפעה על הסביבה. אבל אף פעם לא היה תזכיר ההשפעה על הסביבה, אז אף פעם לא תמכתי. ולכן כל הזמן הייתי לצד אייל במאבק שלו, ואיפה שהתגייסו ראשי הערים השכנות שלנו למאבק ולרתום אותי, והיה עניין לרתום אותי, כי אני נושא לפחות 4-5 תפקידים מאוד מרכזיים בנוסף לתפקידי. יושב ראש האספה הכללית במרכז שלטון מקומי, 10 שנים, היום מרים פיינברג נבחרה במקומי אחרי 2 קדנציות שלי בתפקיד הזה, יושב ראש מועצת הרשות לפיתוח הגליל כבר 15 שנה,
יושב ראש תאגיד אשכול גליל עמקים שהעברתי את זה לאייל, וכמובן תאגיד המים ועוד כהנה תפקידים. והייתה לי השפעה על הסביבה, על האזור, עם מפלגת השלטון וכדומה, וכל הזמן רתמתי את הקשרים ואת המאמצים ואת היכולות ואת האפשרויות בשיתוף פעולה עם אייל. למה? הוא איש של אנשים, הוא פרגמטי, הוא רואה את המרחב ולא את ה... איפה? איתן פה? איתן קודם אומר, בעולם שהוא כפר גלובלי כבר אין משמעות לגבולות מוניציפליים. איפה שאני רואה אותו, הוא אומר לי את המשפט הזה. אז אני, הנה, תגידו שאמרתי את זה. אז אני באמת רוצה להודות לך, אייל, על החברות הכנה והטובה עם זוהר ועם רותי, גם אשתי, ועל שיתוף הפעולה לא ברור מאליו, וזה שציטטת את שר הפנים זה נכון, בכל מקום מביאים אותנו כדוגמה על קשרי שכנות טובה, על ראייה משותפת את התהליכים, את המהלכים, את המרחב, את טובת האזור והקהילה שלנו ביחד, ושיתופי הפעולה האלה הם לא ברורים אליהם, הם באים ממקום טוב, של גישה מאוד בונה, מקצועית וחיובית של שני הצדדים, אין פה צד אחד. ואני באמת רוצה להודות לך בשם תושבי מגדל העמק, אני רוצה לאחל לך הצלחה, ומאוד אהבתי את כל הברכות שברכו אותך, ואמרתי אני אאמץ חלק מהברכות, מה זה משנה, אייל עם יוד אחד או עם אלי עם שני יודים. אז אנחנו באמת מודים לך, אני באמת רוצה לומר לך שאני בטוח, תחושה כזו, ואני בטוח בה, שהקשר הטוב והיסודות האיתנים ששתנו פה בעמק, בין מגדל העמק לבין עמק יזרעאל, רק ילכו, יצמחו ויפרחו עם ההנהגה החדשה שמאחרינו. בוא נגיד שזה מה שיהיה, בוא נאמין שזה מה שיהיה, וזה גם יהיה. אז תודה רבה, במילה אחת, תודה רבה. תודה לכולם, לילה טוב, תיסעו בזהירות הביתה.